היי, אני אלי קליין, אני הבמאי והבעלים של Illusion 7 הפקות, והיום אני רוצה לדבר איתכם על העדשה הזאת. מה שאני אומר בסרטון הזה זה חוות הדעת המקצועית והאישית שלי ואף אחד לא שילם לי כדי לומר אותה. אז היום אנחנו הולכים לדבר על הדשה של לאווה, הדשת הפרוב 24. זו הדשת מקרו מטורפת שאפשר לעשות איתה הרבה הרבה דברים מאוד מאוד מיוחדים ויצירתיים. אז אנחנו מדברים על הדשה שהצורה שלה, כמו שאפשר לראות, היא כבר מיוחדת והיא גם כן מגיעה בקייס שנותן לה הרבה הרבה כבוד. מי לא רוצה הדשה שמגיעה ככה? אז העדשה יושבת לה כאן, בקש שלה, בניחות שלה, רק בשביל זה שווה. אבל בואו נדבר על הדברים שאפשר לעשות איתה. בעצם בזכות המבנה המיוחד שיש העדשה הזאת, אפשר להיכנס איתה למקומות קטנים, מקומות צרים. הצילומים שלה הם צילומים מקרו, היא עדשת 24, והכל נראה מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד רחב. היא מעולה לצילומים של מוצרים בפרסומות. העדשות האלה מגיעות במגוון של חיבורים, במקרה שלי בגלל שאני עובד עם EF, אני רכשתי חיבור של EF מן הסתם. המפתח של העדשה הזאת במקרה הכי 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 פתוח, במקרה הטוב שלנו זה 14, ככה שזה אומר שהעדשה הזאת צריכה המון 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 אור, וגם על זה חשבו בלאווה, הם חיברו לחלק הזה, אנחנו מקבלים את הדבר הזה, יש לנו תאורה, ואפשר לכוון את העוצמה של התאורה בהתאם לדרישות שלנו. זה לא הדבר שיפתור את הבעיה, ומאוד הייתי ממליץ בכלל להשתמש בהרבה הרבה אור מסביב עם התאורה שלנו, מאשר להשתמש באור הזה, שלפעמים הוא בעצם, הוא לא יהיה מספיק חזק, זה תלוי באיזה שימוש שאנחנו עושים איתו, הוא יכול להיות קשה מדי, אבל הוא בהחלט מוסיף, ויש מקומות שהאור הזה הוא ממש ממש הכרחי. דבר נוסף ומיוחד שהעדשה הזאת יודעת לעשות, היא יודעת להיכנס למים, אפשר להרטיב אותה, לא את כולה, אבל יש לנו אף ארוך עד לנקודה הזאת. אפשר להכניס את העדשה למים או לנוזלים ולעשות גם כן צילומים מאוד מאוד מיוחדים ומרהיבים. זה דבר שבעדשה אחרת אי אפשר לעשות. הפוקוס שלה הוא מאוד מאוד קרוב, זה גם כן יתרון אדיר למצלמה הזאת. ברגע שאני שם את המוצר בערך במרחק כזה מהעדשה, הוא כבר נמצא בפוקוס. המחיר של העדשה הזאת הוא $1,500, ובהחלט העדשה הזאת לא מתאימה לכל אחד. לפני שאתם רוכשים עדשה כזאת, אתם צריכים לדעת שלא תשתמשו בה הרבה, אלא אם כן אתם עושים המון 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 צילומים של מקרו וצילומים של מוצרים. זה לא עדשה לצילומי חוץ או להפקות רגילות, זה עדשת נישה, בואי נקרא לה ככה. אז מה אהבתי ומה לא אהבתי בעדשה הזאת? אני לא יכול להגיד שיש הרבה דברים שלא אהבתי, החיסרון הגדול שלה זה האור. העדשה הזאת חייבת לקבל הרבה הרבה אור, אנחנו חייבים לדאוג להרבה תאורה, אור מאוד חזק, שיעיר את הדברים שאנחנו רוצים לצלם, אחרת הכל יהיה מאוד מאוד חשוך. מעבר לזה, עדשה מטורפת, עדשה מצוינת, אני מאוד מאוד ממליץ לקנות אותה, ושוב, רק למי שיש לו שימוש, אחרת סתם חבל שהיא תשכב בארון. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור המנוי כדי להישאר מעודכנים בכל הסרטים שאנחנו מעלים. אפשר ללחוץ גם כפתור הלייק, זה ישמח אותי, ואם יש לכם שאלות או בקשות, אני אשמח לשמוע מכם. תודה.